שלום חברים, אז אנחנו עכשיו נמצאים בבית אינך, ועכשיו אנחנו בדיוק באזור של הפלאץ, איפה שיש כל הכוכבים שיצאו לחלל בת כל התקופה של קומוניסטים עד היום. אז כמו שאנחנו רואים, יש לנו פדסטל מונומנט של קרלוב. זה בן אדם שהוא יקים את כל המערכת של לצאת לחללים, וכל העניין של הכוכב, והוא הבנה החללית הראשונה ברוסיה, ולכן יש לו כבוד מאוד גדול ויש לו מונומנט כאן. אחר כך אנחנו גם יכולים לראות שיש לנו מונומנט שגם מראה בכמה זה חשוב לרוסים קוסמוס, אוקיי? אז כל המונומנט הזה הם עשו מפלטינה, זה הגובה שלו 500 מטר, אוקיי? יותר? 500 מטר. ואז יש גם בכניסה צ'לקובסקי, שזה גם אחת מהאנשים בהיסטוריה שהתחיל את כל הנושא של המטוסים, והוא בין הראשונים בזכר שלהם, ידועים בחלקים. עכשיו אנחנו גם רואים את המעגל, אוקיי, של כל המערכת השמש שלנו. במרכז אנחנו רואים את השמש, ואז יש כל הכוכבים שמסתובבים במערכת שמש שלנו. אנחנו רואים את האדמה, סטורן, יופיטר, כל המערכות. וכמו שאתם רואים, ממש גם פטמה פופולר, זה לפני שאנחנו נכנסים לבדים כאן. ובקצה אנחנו רואים גם רכבת החלה, שיהיה עוד מעט בישראל רכבת החלה שמה. הנה בקצה אנחנו יכולים לראות את זה. רכבת קלה שמסתובבת עליה קשרים מגנטיים מאוד מאוחד, ועוד מעט זה יהיה, גם אנחנו עכשיו נעשה סיור עד לא רואים את זה טוב, תזכור.